בוקר טוב לכל הרצות והרצים ברחבי ישראל. ממש עוד רגע אתם תזנקו למרתון סמסונג תל אביב 2021. עשרות אלפי רצות ורצים ירוצו היום ברחבי ישראל, מצפון ועד דרום. אני מתכבד להזמין את רונן סלם, סמנכ"ל השיווק של סמסונג ישראל, לברך את הרצות והרצים. גם השנה הוכחנו כולנו שהכל אפשרי ולא ויתרנו. סמסונג מאפשרת לכולם לקיים את אורח החיים הנורמלי החדש. מרתון סמסונג תל אביב 2021. כולנו רצים, כל אחד בנפרד, אבל הכי ביחד שאפשר. ועתה נעבור לראש עיריית תל אביב יפו, מרון חולדאי, להזנקת המרוץ. רצות ורצים יקרים, שלום לכם. אני שמח שגם בשנה המאתגרת שעברנו אתם לא מבטרים על ריצה, כי בעיר בלי הפסקה גם המרתון לא מפסיק. אז קחו נשימה עמוקה ושיהיה בהצלחה לכל הרצות והרצים שמצטרפים אלינו מכל רחבי הארץ, ממטולה ומאילת, מקריית טבעון ומקריית עקרון, מבאר שבע ומירושלים. מוכנים? חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, ולדרך!